Matías, ¿cómo vas? Vale, Lin. Vale, ahora te das dos. Toda la base bata, que es Lilfo. Te mando, me quef, me quef. Muy chino, me ca. Ah, en su turno me chocó de casa. Venga, en up. Ah, modet, no te quiero. ¿Qué? Mane, no. Se lo ganó. טוב, אז לפני שנדבר קצת באמת על נדל"ן, אני אשמח שתספר לי קצת על עצמך, איך כאילו התחלת, איך הגעת למקום הזה. ככה, אני מתיאס, בן 27 מבאר שבע, למי שלא מכיר כמובן. אני גדלתי פה בפאתי העיר, בכך שכל היום הייתי מסתובב יחסית בחוץ בתור ילד. לא היה לנו הרבה מסגרות מעבר לשעות הלימודים, אז תמיד התנהלנו כשכונה. ובאיזשהו שלב, אתה יודע, כשמתפתחים ומגדלים ומבינים שהמצב הכלכלי שהמשפחה גדלה בו היא לא מצב אידיאלי. אתה מתחיל לתפוס את עצמך קצת בראש וחושב שכאילו, יש משהו שלא תקין פה, אתה מבין? ומין אין להגיע ממשפחה שהקשת יום ומשפחה שלא מצליחה באמת תמיד לסגור את החודש, ואתה יודע, קטן מתוך חמישה. באיזושהי נקודה הרגשתי גם סוג של כבשה שחורה, כי תמיד היה לי שאיפות גדולות מדי, ברמה של אפילו המשפחה שלי אמרה לי, שמע, אתה מגיע לשאיפה גדולה, מבין שהיא קטנה לך ואתה רוצה להתקדם, אתה כבר בוחר שאיפה גדולה יותר, אתה מבין? אז כאילו זה תמיד היה ככה, עד שהבנתי בסופו של יום, עם הזמן, עם החיים, שהתחלתי לנסות למצוא את עצמי באמת על איפה להתמקם, ובנתי שאני יותר אוהב את המספרים ויותר אוהב לעזור לאנשים להגיע לנקודה הנכונה שלה, מבלי בעזרת ייעול של כאבי ראש, אתה מבין? למנוע פרוצדורות יותר מדי קשוחות, ואם אני חוויתי על עצמי את כל הכישלונות ואת כל הנפילות האלה, אתה מבין, אני יודע לחשוף לך את זה. אוקיי. ובאיזשהו שנה, לקראת הצבא, אתה יודע, עם כל הקשיים הכלכליים, הייתי עובד בשני עבודות, הייתי עובד בבוקר במטבח, ובערב בשירות לקוחות, או שלפעמים עושה את זה הפוך. הגעתי להבנה שמשמע, אני יודע לנהל, אני יודע להריץ, אני יודע להחזיק עסקים, למה שאני לא עושה את זה לעצמי? שמה איפשהו במהלך הצבא קראתי כבר פעמיים את אבא עשיר אבא עני וזה מה שבעיקר נתן לי כאילו את ההכוונה של טוב, אם כבר I value ticket אז עד הסוף לבוא ולמכור לאנשים בית שעושה להם כסף או איפה לגור בו זה יפה וחמוד, אבל כשגיליתי שאני יכול למכור לאנשים את העובדה שהם יכולים להרוויח הרבה יותר כסף זה הגניב אותי, כאילו מה הכוונה על הלך הרבה? אני אגיד לך את זה במונחים שונים. אתה עכשיו קנית נעלי דיאדורה לצורך העניין, בסדר? קנו, עלו לך 80 שקל, השתמשת, הבלי שלהם הולך אחר כמה חודשים, אתה לא ממשיך איתו. אבל אם אני אומר לך, שמע, יש לי נעלי דיאדורה, יד שנייה, עם 40 שקל שאתה קונה אותם, אתה עשור עוד 5 שקל, שם שטיפה, בלי להשתמש, נותן לו רענון, אחרי שבוע מוכר אותו ב-80 שקל. אתה אומר, רגע, אוקיי. אני מרוויח פה כסף. נכון? זה או שאני מתחיל להפוך להיות מוכר נעריים. מעדיף יותר סוחים, אבל למען האמת, זה לא בדיוק מוכר נעריים. השורה התחתונה היא כשאתה יודע להשתמש במה שיש לך בידיים, ואתה עושה חישובים נכונים של כמו כמה כסף שהשתמשתי בו עולה לי, כמה כסף שנכנס לי עולה לי, ואתה עושה חישוב, כאילו, ואתה עושה ככה תוכנית עסקית, וחישובית שבה אתה תעמוד כנגד כל הסיכויים, גם אם החודש טיפה יותר קשה ואתה רוצה להשתמש בסחירות וכאלה, אחרי שנתיים פתאום בו, ההון שלך עולה במינימום של 25% על ההון, אתה מבין? 25%. מינימלית, כן. כלומר, הגענו עם, לא יודע, עם 500 אלף שקל, בסדר, אני מגדיל את זה לעוד 125 בתוך שנתיים לצורך העניין. וואו. כמינימלי, כן, כמובן. תמיד יש דרכים שונים למנף, כמובן כל השקעה יש לה את רמת הסיכון, יש לה פחות סיכון, יותר סיכון, עסקאות שיותר בטוחות. העניין הוא שצריך לדעת איזה עסקה עם סיכון גבוה לקחת בעזרת מעטפת של מה שמגנה על הסיכון הזה. אתה מבין? כי אם אתה יודע איך השוק עובד, ואתה יודע איזה נכס לרכוש, ואתה יודע איזה אנשי מקצוע להביא, ויש לך את הקשרים איתם כדי לספק להם עבודה מרובה מאוד, ובאמת להצליח להביא סכומים ועלויות שהן יותר נמוכות בגלל עקב העבודה הגדולה, אז אתה חוסף הוצאות, אתה מגדיל את העלות של הנכס בכך שבגלל שהבית מושקע בצורה גדולה יותר, והיא נראית באמת יותר טוב, אז יש לך סכורות יותר גבוהה. שם אתה עושה את כל הכסף. אז הנקודה היא שבזמן הצבא, כשקראתי את אבא עשיר אבא עני, והבנתי את כל הקונספט הזה שבאמת לבוא ולמנף את עצמך דרך הכספים של הבנק וזה, רק שהבנק לא ישמע אותי. אז הבנתי שבשורה התחתונה אני צריך להתחיל להיכנס לתחום הזה. והשתחררתי אז ב-2017, הייתי בהתחלה בגולני, אחרי זה השתחררתי מצאלים כמפקד ימ"חים.
ונכנסתי בבר שבע במשרד מסוים שנכבד את מקומו, ובאו התחילו להשיש בי כמה ערכים מסוימים של פלוס מינוס מה זה נדלן, איך מורחים בית, ושם זה הסתכל. ובחצי שנה הראשונה שלי בתחום הבנתי שאין את המונח הזה מלווה משקיעים בארץ, ואם יש מאוד קשה למצוא מישהו שהוא כזה, וקשה גם להסתמך כי אתה עדיין לא בקיא בשביל להשוות, מבין? וככה יצא שכשאני נכנסתי לעולם ניסו ללמד אותי להיות מתווך, שזה מאוד אידיאלי ומאוד חשוב כמובן, אחרי הכל כולנו מתעסקים עם לשון תיווך. שורה תחתונה, הבחנתי בהבדל בין אדם שהוא אך ורק נותן שירות כמתווך, ואדם שבאמת מלווה אותך בהליך ההשקעה, בהליך הרכישה, גם אם זה למגורים וגם אם זה להשקעה. ושם אני עזבתי את התחום כדי ללכת ולהעמיק את עצמי בתחומים נוספים. ניהלתי כמה צוותים בשיפוצים, עבדתי קצת דרך חברות שהן בונות מעליות, תשתיות של סיבים אופטיים, בניית מכונות והרכבתן, וככה יצרתי גם קשרים עם אנשי מקצוע וגם עם חברות וחנויות מסוימות כדי באמת להביא ספקים יותר זולים. וככה לפני 3 שנים כשהחלטתי, אחרי תאונת דרכים שהייתה לי, החלטתי באמת לחזור לתחום, כי עבודת כפיים כבר זה פחות משהו שאני אצליח לעשות עם נזק מינורי בגב. הבנתי שברגע שאני אחזור לתחום אני אוכל באמת לבוא ולממש את מה שרציתי לעשות, ואז להפתעתי פתאום התחום מלא בכל מיני מלווה משקיעים למיניהם. אני לא יודעת שזה קיים כלי לפני שאני פרסל? פחות תלמקתי בזה, כי זה לא שלא ידעתי שזה קיים, לא ידעתי שיש את התחום הזה כבר פה בבר שבע באזור. לא אמרתי אני הולך להמציא את הגלגל, אבל כמובן רציתי להביא את הגלגל לפה לנהיר, אתה יודע. כן, נכנסתי לאיזה משרד מסוים, שם התחלתי לעבוד חזרה על כל המוניטין שלי בתחום, שחזרו להכיר אותי וידעו שחזרתי לעבוד. עם הזמן, אתה יודע, הבנתי שלא בכל מקום תמיד אתה יכול להסתדר, כי לא כולם תמיד רוצים להתנהל באותה דרך, וזה בסדר גמור. יכול להיות שאני גם, אני הבעיה פה, יכול להיות שהם היו פחות טובים בעיניי, או שאני פחות טוב בעיניהם. עד שאתה יודע, מצאתי את ריפלייס, ושם זה אנשים שברובם רוצים באמת לתת את המענה ואת השירות עד הסוף. ואתה מוצא את עצמך עם קבוצה של אנשים שכאילו, אתה אומר לעצמך, עד היום חוויתי, אנשי קולגות שהם עובדים בצורה מסוימת, והם אני רואה אחרים שעובדים בדיוק בצורה שתמיד חיפשתי לעבוד. ואז אתה מוצא את ההוא שמחזק את הדעה שלך, ואת ההוא שמחזק את הדרך שלך, וזה שמחזק את הגישה שלך, אתה אומר, רגע, אז כל הזמן הזה עשיתי את הדברים נכון. הביטחון שלך עולה, השיטת העבודה שלך הולכת יותר טוב, הלקוחות שלך, אתה רואה להם שהם יותר מרוצים מלפני כן, הלקוחות הם גם חוזרים, להיות לקוחות חוזרים, כי לא רק מכרתי להם בית, ואז נעלמתי להם שיש תקלות, לצורך העניין, בית שמחרתי, בית ששיווקתי ומחרנו לפני כחודשיים, מקבל היום שיחת טלפון מהמוכר שלי בטענה שהקונה באה אליו בטענות שיש תקנות בבית, ופה ושם יצא קצת שקע מהמקור. האסלה טיפה מתנדנת, כלומר צריך לחזק סיליקון. אתה יודע, דברים מינימליים. אמרתי, זה לא משהו שמגיע בחוזה, בית את הבית, מצא חן בעינייך, והם שלוטים של כמה שקלים, אתה יכולה באמת לכסות לבד, תבואי אני אעשה לך זה בעבר. העניין הוא שהתקשרתי למי שייצר אותה בעסקה. ודע מה התשובה שקיבלתי? לא, לא. אחי, זה לא מעניין אותי, מכרתי להם את הבית, אחי, תגיד לעורך דין שיטפל בזה. וואלה. עכשיו, אותי זה מבטיח, כי הלקוחות שלי שילמו לי כסף, סבבה. הבאתי להם את העסקה ועל זה הם שילמו לי כסף, אבל יש פה עניין של ערך מוסף, כי הם לא סתם חוזרים אליי. אז אם לקוח מתקשר אליי מחול, אומר לי, שימה, אני באמצע טיול ויש פה את הצרות האלה, ואני אומר, כן, אין לך מה לדאוג, נטפל בך, אני לא אגיד לך לדברים. אז קבל אחרי איזה שעה הודעה שוואלה אחי ממש תודה, כאילו הקלת לי על הדברים, זה היה שטויות. אז איפה שלקוחות שלי מאבדים את עצמם ומאבדים את השתונות שלהם, כי ביניהם הכל זה סטרס ובלגן, עכשיו אני נכנס לתמונה, רגוע, משתיק את הכל, מטפל בדברים, ואם אני לא עושה את זה, יש לי תמיד גב שלם של משרד שלם, שבא ונותן את כל הפוש. אז חשוב גם לפעמים ללקוחות ומשקיעים להבין את ההבדל בין סתם, לצורך העניין, סתם לקחת משכנתה לבין לקחת אנשי מקצוע שמלווים אתכם בהליך המשכנתה, כי אתה יכול להגיע לבנק בכיף, או להגיע למי שמוכר בית בכיף, לנסות להתמקח, לנסות להוציא איזה משהו. עכשיו, כשאתה מגיע באופן אישי, באופן ישיר, ללא ניסיון, ללא לדעת מה המיקוח שלך אמור להיות, ללא לדעת מה אתה באמת יכול לקבל, אז אתה מוצא את עצמך במקום של אתה מתווכח על כמה פחות או כמה יותר ייקחו ממך, במקום ייתנו לך, אתה מבין? אז כמו שאתם מגיעים ומייצגים את הלקוחות שלכם ומונעים להם נזק כלכלי של אם לא עשרות, אפילו מאות של אלפי שקלים,
אז אני באותה מידה, אני חושף להם את העשרות, אם לא מאות אלפי שקלים, וגם אני מייצר להם את זה בהמשך. שלצורך הדוגמה, לקוח לאחר שהוא לקח משכנתה, אתם מעדכנים אותו על שינויים, אתם מעדכנים אותו על דברים, כדי שיהיה לו יותר קל במשכנתה, שיהיה לו הוצאות יותר נמוכות. כאילו, גילוי נאות, אני כלקוח, אני כבעל מקצוע, כשאני מעדכן את הלקוחות שלי, אני אומר להם, קחו בחשבון, יש פה עלויות לדברים מסוימים, אבל אני מודעים שהעלויות שאני מרוויח, חוסכות להם עשרות אלפי שקלים, אז באותה מידה גם אצלכם, תאמין? ולשם הצורך, תמיד חשוב לדעת לבחור את האנשי מקצוע שילבו, ילבו אותך, ולא משנה איפה. אם תראה, יש לביבי כל כך הרבה יועצים ויועצים ויועצים ויועצים, אבל בן אדם גאון, חכם, צריך, אז למה הוא צריך את כל היועצים האלה? מרוב שהוא חכם, הוא מבין שאם הוא לא מתעסק במשהו ספציפי, עדיף לו להביא מישהו שיתעסק בשבילו. הוא כרגע פוליטיקאי, הוא יש לו תיק מלן תלפין, תיק 5,000, תיק 10,000, בסדר? אבל הוא צריך לשדר עסקים כרגיל. כן, מה לעשות? ככה זה הפעמים. אתה רוצה להשקיע במקום סיום, תן למישהו שעושה לברכה את העבודה, ואתה תתבייש לשלם לו. כי ככל שאתה משלם לו גם, לא באמת יותר מדי, אבל ככל שאתה משלם לו בהתאם לעבודה שלו הגבוהה, אתה אומר, ככה אמור גם לקבל צור בהתאם. אז שירות. שירות זה אחד הדברים המאוד חשובים. לדעת למחור, זה לא בעיה למחור, שאלה מה אתה מוכר להם ומה אתה נותן להם כנגד. כי כמו שהכסף שלי, שאני מרוויח, עולה לי כסף, אז אני צריך גם לדעת כמה אני משלם עליו. ולא להאמין, ולא למצוא את עצמי בסיטואציה שהכסף שלקחתי לא שווה לי כלום. אוקיי, ותגיד לי, שאלה רבה. מה ההבדל בין מלווה משקיעים לצורכן ומתווך? אין הרבה הבדל במעמד רכישת עסקה, ההבדל הוא לאחר העסקה. אוקיי. ברוב המקרים, קודם כל, שוב, אני מדגיש כי בשני המקרים שניהם צריכים להיות מתווכים בעלי רישיון ותעודה, נמנתם משרד המשפטים, אך השיטת עבודה היא שונה לגמרי. אתה רוצה לקנות נכס, מתווך ימצא לך את הנכס שתקנה בהתאם לכסף שם. בהתאם למה שאתה יכול להוציא כרגע או למה שביקשת. מלווה משקיעים, יראה לך מה שאתה רוצה, או יראה לך אופציות שהן רווחיות בנוסף, ואז הוא יגיד לך מה אתה מעדיף. אתה מעדיף להתנהל כלכלית נכון, או שאתה מעדיף כבר רק לרכוש על הנייר. ואז אחרי שרכשת והתקדמת לעסקה נכונה, עם יועץ משכנתאות ועם הכל, ועם תהליך, עם תוכנית עסקית כמו שצרוף, אתה בסופו של יום לא מאבד את עצמך. מה הכוונה אבל תוכנית עסקית? מה זה אומר? זאת אומרת שלקוחות היום חושבים, לקוחות, אני מדבר עליהם כלקוחות, אבל אנשים כמוני, כמוך, כולנו, ברגע שאנחנו רוצים לרכוש בית, יש את הידיעה הזאת של בתים מאוד יקרים ואי אפשר לקנות היום בית, והדור של היום אכל אותה. זה לא נכון. המון צעירים באים ומשקיעים, בעיקר גם צעירים. למה? כי הם הבינו שהם לא צריכים עכשיו מיליון שקל כדי לקנות בית. צריך מינימום של 25% של און של הנכס, כאילו עלות הנכס, בשביל לקבל את המשכנתה. הם יודעים שהם צריכים עוד קצת כספים מהצד בשביל להשקיע על הנכס, לשבח אותו. ואז הם מבינים שאחרי זה הם מוכרים אותו. עכשיו, איזה נכס הם קונים, איך הם משבחים ואיך הם מוכרים, במחיר הכי טוב. זה הם צריכים ללמוד, הם יכולים ללכת, ללמוד לבד, לסוף את עצמו בשוק, לבזבז כספים, לאבד כספים, וגם יכולים להרוויח, כן? הנה, התמזל מזלם בפעמים הראשונות. יחד עם זאת, כשהם מלווים מאנשי מקצוע, הם רוכשים נכון, הם מתנהלים נכון, וגם מוכרים נכון. אז ההבדל שיש לך בין מתווך לבין מלווה משקיעים, לדעתי כמובן, זה כמה אתה מרוויח מהשירות שלך. כלקוח. כלקוח, כמובן. אוקיי. זאת אומרת שכאילו מה החבילה את כוללת? נכון. כי מתווך זה יותר עסקה מיידית, ומלווה משקיעים זה משהו שנמשך גם למחירה, וזה פשם. בדיוק. אוקיי. למחירה, ואז כנראה עוד הפעם, ואקזיטים, וריפים. ויש לי מלחמות בין מתווכים למלווה משקיעים? אז זה לא בדיוק שיש מלחמות בין מתווכים למלווה משקיעים, אבל אני כן יכול לומר לך שאני רואה, כשאני רואה מתווך שפחות אכפת לו ממה שהלקוח שלו מרוויח אחר כך, אני חווה איזה 5 שניות של תסכול קטן, אז אני רואה כאילו, זה אפילו לקוח שני, מנסה לטפל בזה בכל מקרה, נדאג לרוחות להירגע, ונמשיך עליו. והיו כמה מקרים שראיתי את הלקוחות, חלק מאוד קטן של לקוחות שכאילו נבינו את הערך מוסף, הם התפנו עליי לאחר מכן, מבלי שאפילו ניסיתי לגשת אליהם באופן ישיר, אז כאילו, ערך מוסף הוא משהו שהוא מאוד חשוב, בעיקר גם לנו לישראלים, אנחנו רוצים תמיד לשלם כסף ולהרוויח כמה שיותר אחרי הכל. לשלם כמה שפחות ולהרוויח כמה שיותר. בדיוק, כן. אבל שזה כדרך אגב גם אחד מהטעויות שלנו. כי יש כאלה אנשים שמגיעים, אתה יודע, עם סכום מסוים, ותמיד כל פעם, אם יחפשו איפה לשים כמה שפחות כסף.
יש לי כבר ספה במקלט שלא השתמשנו בכמה שנים, אני אשים אותה בסלון שם במקום. תשקיע כמה אלפים קטנים, תקנה ריהוט מלא, תגרום לסחירות שלך להיות באמת ברמה גבוהה, שם אתה עובד את הכסף. תחסוך על עצמך, אתה חוסף על הרווח שלך. נשקיע על ההשקעה שלך, אתה תרוויח על ההשקעה שלך. אז זה כאילו משהו שעולך ביחד. אוקיי. יש לך אישי אולי עסקה מעניינת שעשית לאחרונה, משהו מעניין שטוב. בספר. האמת שלא יכול לתת פה פרטי פרטים כי זה עדיין בתהליך. אוקיי. אבל לקוחה שהגיעה אליי לצורך העניין משתי מיליון שקל, והיא רצתה ככה לרכוש משהו על הנייר ולהרוויח איזה ישירות. אמרתי לה שאני צריך להשתמש בכולן על 2 מיליון כמובן. והיא אמרה, מה סולרת, אני רוצה להרוויח כמה שיותר. אמרתי לה, מעולה, אפשר להיכנס לעסקה גבוהה, אבל בזכות מינוף. אוקיי, בוא נשמע. הגענו למסקנה שברגע שאנחנו משתמשים ב... 3/4 מהון שלם. אנחנו כמובן חצי ממנו, אפילו קצת פחות, רכשנו את הנפס, בעזרת משכנתא שהיא לא מלאה, כמובן כאילו רצתה להגיע רחוק מדי. אנחנו עושים שם השבחה, ויש שם אזור שהוא יהיה מיועד בעיקר לסטודנטים, וצפי שכירות שם עוזבו את ה-16 ל-18 אלף שקל. בחושניה, איפה זה? בשר? זה כרגע סוגי. 16 ל-18 אלף שקל בחודש, וכמה סך כולם? סך הכל ההשקעה שלה זה היה 1,600,000. כולל המינוף? או כולל המינוף. כאילו זה כולל המשכנתא, כולל הכל, היא נכנסה עם 1,200,000. שוב, אני לוקח לגמרי את הדרגים, וזה 16 אלף שקל? טוב, אני מניח שזה כנראה מחולק. סביר אני, שזה יהיה. יש שם העניין של סחירות גבוהה, בגלל שזה מרובה דיירים, כן. מרובה דיירים. אוקיי, כן. אבל אין הרבה עסקאות כאלה, כאילו זה גם העניין של לקוח שמוכן, יש פה גם סיכונים מסוים, עדיין, זה לא רצנתי. יש לך רמות סיכונים בכמה השקעות, כמובן כשאתה עושה את ההשקעות שלך במעטפת נכונה, אתה גם מקטין את הסיכונים, ולכן ההשקעה היא גם יותר רווחית. מי מטפל בכל הדיירים האלה? זה כאילו זה... אנחנו מטפלים בהם. יש לנו 3 מחלקות במשרד, שבשביל זה גם אנחנו נותנים את השירות הכי חזק ביותר למשקיעים, שמעבר למחלקת תיווך ומחלקת יזמות והשקעות שלנו, יש לנו את המחלקת ניהול סחירויות. זה המחלקת ניהול... צהרן. זה המחלקת ניהול הנכסים שלנו, בדיוק. ששם יש לנו מלא נכסים מאוד חזק, שהוא, בוא נגיד, הוא בינתיים תופס את השיא של הכי הרבה סחירויות בפרק זמן של חודש, בבאר שבע, ולמען האמת, לא ראיתי דיירים שהם מרוויחים מענה כזה באופן ישיר, מהיר ו... הוא מטפל בכל הסוחרים. בוודאי. עכשיו, כאילו, סוחר שהסכיר? נכון. ועדיין נגיד יש לו שהיא בעיה, אז בכל מדבר בעל הבית הוא מקשר אליו. נכון. זה מאוד נכון. זה מאוד נכון. אני כשאני גרתי לבן, נאלצתי להתמודד עם בעלי דירות שהם לא תמיד זורמים, הם לא תמיד איתך, לא מעניין אותם אם יש לך תקלה בבית או לא, כי מבחינתם הם הרוויחו את הסחירות בסוף שנה, אבל הם לא מודעים לזה שאני מצידי תוך כדי שיש את התקלות האלה, אני חושב ומחפש על איך לצאת מהחוזה, איך לא להישאר בבית ואיפה לעבור. אז כשאתה בא במשקיע, אתה רוצה דייר שהוא יהיה חוטי, שהוא יישאר לך להרבה זמן, וככל שתשקיע עליו, הוא גם באמת ירצה להישאר שם, והוא גם יותר מזה, ישמור לך על הבית כאילו זה בית שלו. תומין? ובאמת סוחר שלא משלם, אתם גם תפלים? סוחר שלא משלם זה, אנחנו נשמע, אנחנו לא משרד עורכי דין. עם זאת, אנחנו כן ממליצים תמיד למשקיעים שלנו לרכוש שירותי ביטוח. יש לך כל מיני חברות למיניהם, ביניהם יש את וויצ'ק שאני לרוב מציע, בגלל שפה באזור הם עובדים מאוד חזק. קרה לך משהו, הדייר לא שילם בזמן, לא מעוניין שלהם, כמובן שאנחנו בני אדם, מנסים להסדיר באופן אישי, תמיד. אבל באיזשהו שלב, כשאתה יודע, אם דייר לא עלינו ברח, יש עדיין את הצ'קים. כמובן שהדייר לא נכנס כל עוד וויצ'ק מלכתחילה, אבל לא מרשו את הכל בשביל עדיין. שם זה יותר הביטחון שלנו. אם זאת לא קרה לנו מקרים של כאבי ראש, בגלל שאנחנו מלכתחילה גם סיננו את הדיירים שנכנסו, וגם ברמה שאתה רואה את הבית והעלויות, זה מלכתחילה מרחיק את האוכלוסייה שהיא פחות רצויה כדי אני. לא בגלל קהילה מסוימת, לא בגלל מדרגות כלכליות מסוימות, אלא בגלל שזה מרחיק אופי של אנשים שהם פחות רציניים. ואם נגיד אני רוצה לחפש נכס היום בבאר שבע, באמת בשביל סוחרים, יש שם אזורים שהם יותר עדיפים? כאילו, מה אני צריך לדעת? זה מאוד משתנה ומאוד תלוי במה שאתה מחפש. אוקיי. כשאני עושה פגישת אפיון ללקוח, אני מסתכל על 3 פרמטרים שונים.
מה האופי הכלכלי שלו יכול לתת לנו, מה הכוח הכלכלי יכול לתת למען ההשקעה, מה הלקוח ידע, מכיר, ומה הוא מוכן לעשות, כלומר, מה אופי הלקוח, ומה הוא מחפש, ולאחר מכן, מה אני יכול לתת לו מזה. כלומר, הלקוח שמגיע לאימון מאוד נמוך, והוא מחפש השקעה שהיא עבר רק בארץ, אני יודע שאני לא יכול להביא אותו למינופים חזקים בקפריסין, שנותנים לו מעטפת מלאה. שנייה רכה. כן. מה, קפריסין? כאילו, אתם עושים עם קפריסין? עושים השקעות. כי השקעות. אנחנו מלווה משקיעים. וואו. רק תמיד מדלן. אבל אם כבר מדלן, אז איפה שבאמת מומלץ. בשביל להשקיע בחול, חול יש לך השקעות נהדרות, ומומלצות ביותר. הקושי בלהשקיע בחול זה למצוא גורם מממן וגם גורם מנהל, שזה שני פרמטרים מאוד קשוחים. עכשיו, כשיש לך שמה 13 פרויקטים מאוד חזקים בקפריסין, יש לך ידע של מה הולך להתקדם שם, ואתה יודע מה הולך להיות הצפי של גם האוכלוסייה וגם הרמת תיירות שתהיה שם, שעכשיו היא כבר מספיק גבוהה, אז אתה יודע שיש לך מקום להרוויח. ולהבדיל מישראל, שם אתה יכול להיכנס סימון יותר נמוך, אתה מבין? כי פה בשביל קנון לרכוש בית לצורך העניין ב-600,000 שקל, מספיק 100,000 שקל לפישר. למשכנתא ולהכל, לצורך העניין. כמובן, תצטרך אולי לקחת על המשלימה מפה, כמה שקלים מכאן. יחד עם זאת, גם הצפי שכירות שלך יהיה לזהות ה-1,700-1,800 שקל על נכס ששווה, שמתחיל ב-600,000 שקל עד ה-700,000 שקל. משם בסכומים האלה יש אנשים שעושים בעזרת Airbnb, בעזרת ניהול נכסים של הקבלן, הם עושים את ה-100 יורו ללילה. עכשיו נכון, אולי אנס 600,000 שקל? לא, שם אתה יכול להיכנס עם מינור התחלתי של 50,000 שקל, אתה יכול לקבל 250,000 שקל של מימון מיום מארץ, ו-50% מימון מקפריסין. שנייה. לרשום אותך? כן, לרשום. רכה, 50,000 שקל, אני מקבל מימון מארץ, מה זה, חברה שנותנת מימון? מבנת, נכון. פרויקט שם, ו... ושם בקפריסין אתה מקבל עוד 50% של מימון. כמובן שהעון ההתחלתי הוא 50,000 שקל, ככל שאנחנו מגיעים מון יותר גדול, יש לנו מקום לרכוש עסקאות שהן יותר רפיות ויותר גדולות. אוקיי. לא שזה עסקה לא רפית, פשוט אם אתה יכול להרוויח 100 יורו ללילה ואתה יכול להרוויח 300 יורו ללילה, כשאתה תעדיף ללכת את הגרוע ביותר. תשמע, זה גם רק נושא אחרי, אבל שנייה, אז בוא נעזור קצת לפה. יש הבדל בין האזורים, אם אני רוצה להשקיע? זהו. יש לך, כמו שאמרנו, כל מיני סוגי השקעות, כאלה עם סיכון גבוה יותר, כאלה עם סיכון פחות גבוה, יש לך השקעות סולידיות, כמו שנרכוש בית בין אמבי זאב, 4 חדרים עם עמד, ואתה יודע שיהיה לך משפחה ש... תגור שם. 80% מהסיכויים, הם יחיו שם לפחות ב-3-4 שנים. מבין? יחד עם זאת, כשאתה רוצה למנף את עצמך, אתה רוכש יד שנייה, ונגלש לקהל היותר צעיר. לא משפחות, כי אתה פחות מחפש סולידי ואתה מחפש להרביע אף יותר. יחד עם זאת, כשיש כאן צעיר, אתה צריך לקחת בחשבון שהם לא תמיד רציניים, לא בכולם יודעים איך להתנהל כלכנית, לא בכולם באמת גם יודעים להתנהל כיחסי אנוש. כמה בעלי דירות קרה, כמה בעלי דירות פגשתי, שבסופו של יום הם אמרו לי, שמע, זה יהיה מלאי, זה חייב לי כסף, זה קילל אותי. אני אומר לו, למי הזכרת? או מישהו, או אמריה, וזה, לא, זה מה מתחיל? לא, כי אף אחד לא רוצה להסכים את הבית, והוא עמד הרבה זמן, אוקיי. והבית איך הוא נראה? הוא כולל ריאות? לא, למה שאני אראית להם? שפליסו לבד. אוקיי, נמור ללא ריאות, איפה הוא ממוקם? ליד האוניברסיטה. לא, אז אתה רוצה שסטודנטים יגיעו להזכיר לבד, לראית את הבית, כשהבית לא מעוצר, ואתה רוצה להרוויח הרבה כסף. אמר לי, כן. אמר לו, אוקיי. אם היית רוכש את אותו... אם היית רוכש בית, במקום אזור סטודנטלי, באזור של משפחות. מה היה לך? אמרו לי, היה לי משפחה, הייתה מרעייתת לבד, הייתה עובד צבע גם. לא נכון, למה? כי הוא כבר לבד התחיל להסביר לי למה הרציונליות של משפחה היא יותר סולידית והוא יבורה. לטווח ארוך. בדיוק. לטווח ארוך, הנה סתם. יחד עם זאת, זה לא הכסף שהוא חיפש להרוויח. אתה מבין? כשהזמנתי לו שיש סדר פעולות נכונות שצריך לעשות בנכסים שכאלו, הוא כבר הבין שלבד הוא לא צריך לעשות את זה. שם הוא גם התחיל להביא בין אם זה אותי, והבאנו עוד איזה אדריכן חיצוני, אז הוא התחיל כבר ליהנות מהרווח. העניין הוא שההבדל הוא לא כזה רלוונטי, השאלה מה אתה מחפש לעשות. כי יש לך, אתה יכול להשקיע בכל מקום מסוים, אתה יכול להשקיע בכל שכונה, אתה יכול להרוויח מלא כסף בכל מקום, שאלה כמה זמן. כי זמן שווה כסף, ואם אתה מחפש צורה ולהרוויח כל שנה וחצי או כל שנתיים, כדי להימנע מהמס, אז שם אתה באמת מגלגל את עצמך. שוב, כמו שאני בודק מה הכוח הכלכלי של הלקוח, מה אופי ההשקעה שלו ומה אני יכול לתת לו, אז באותה מידה אופי ההשקעה שלו זה משהו מאוד חשוב. אם אני יודע שהלקוח חושש מדי
מאיזה סיכון כלשהו של חלוקה, או כאילו לקנות בית מחולק שמרוויח יותר, או לרכוש בית שהוא עשוי סוויטות לסטודנטים, אז אני יודע שאני גם לא אציע לו אותה. אני כמובן יודע גם אם להציע לו משהו בחול, או יודע להציע לו בהתאם כאילו לכל שכונה אפשרית. אוקיי. Okay. לנכסים שהם פחות נכסים שהם יותר מיועדים למשפחות, וכן אני קורא להם נכסי מגורים. להביא לנכסי השקעות שבעיניי זה פשוט גם יכול להיות כמגורים. יחד עם זאת, אני מניח שכל משפחה פחות תרצה לגור בבניין ללא מענית ארבע קומות על עמודים, בקומה שלישית או רביעית, ולהזכיר אותה בגרוע. אם אתה משלם את 500 שקל עליה, אתה מבין? אבל כשאתה משבח אותם, נותן שם עיצוב ברמה גבוהה, חלוקה, כל מה שאתה יכול לתת שם, אתה מרוויח יותר מספרות אחת, אתה נותן רמה נורא, נותן מענה. אנשים יכולים להזכיר את זה אפילו ב-2,500 שקל פר יחידה. יותר מאמץ, יותר התעסקות, אבל כן. זה יכול להיות יותר מאמץ, יותר התעסקות, ושם אנחנו נכנסים לתמונה. נותנים לכם את הביטוח של וויצ'ק, נותנים לכם את המענה של המנהל ספוריות, אנחנו נותנים המון דאגה והמון מעטפת לכל תקלה שיש. נו, ככה אתם עדיין לא נשאר לבד. מתיאס, תגיד לי, איזה נגיד מסר היית רוצה להבין, לא יודע, למתווכים אחרים, לרוכשים, משהו כזה, זה שורה אחת. אל תעססו, ואם יש עסקה חזקה וטובה, קחו את הפטיש ותנו בברזל החם, אל תחכו לעסקה נוספת. יחד עם זאת, אם אתם רוצים באמת לעשות עסקה שהיא מאוד חכמה, תראו מול מי אתם עובדים ותשקלו אותם. אוקיי, נחלה. שאלה אחרונה, נעשה המשפט, זה היה סוג של מפציעו, אבל לא, לא, עוד דקה. נעשה את זה בריחן. כן, נעשה. מה אתה חושב יהיה מנדלן? עוד שנה, שנתיים היום? תראה, לא עלינו מאז השביל האוקטובר עם כל האירועים שקרו לנו, פרסמתי בקהילה של רק שנייה, איך קוראים לקהילה באופן? מהשביל האוקטובר, עם כל האירועים שקרו לנו, פרסמתי בקהילה של משקיעים סבורה בפייסבוק. ככה מאמר, לא קצר, מה הולך להיות מבחינה כלכלית, מה הולך להיות עם השוק הנדל"ן, לשנה וחצי הקרובות, עקב האירועים. עכשיו, עקב האירועים זה לא בהכרח רק מבחינת האירועים הטרוריסטיים שקרו לנו, גם האירועים הפיננסיים שקרו לנו, בין אם זה שינוי הריבית שקרתה, או כיף ההלוואות שנלקחו בשנה האחרונה וכדומה, וכל מספר שהצגתי שם, אני חז וחלילה, אני לא מגיד את עתידות, זה בסך הכל היסטוריה ומספרים שתמיד חוזרים על עצמם. צריך להבין שנדל"ן הוא תמיד בעלייה מתמדת, ואז מתייצב בעלייה מתמדת ומתייצב, ובכל פעם שיש התייצבות, ההתייצבות מתנהלת באותה צורה, אך המספרים תמיד עונים. וכשהגשתי את המאמר הזה, התחלתי להסביר לאנשים שהולך להיות עיכוב, הולך להיות התייצבות, זה הזמן להיכנס להשקעה, שבעוד אני מאמין שכבר בשנה מהיום, היקף העליית מחירים תהיה יותר גדולה, ולכן כל שנה וחצי, שנתיים, בגלל שזה גם ההתנהלות שלנו מבחינה מדינית, עם מס הכנסה כמובן, זה היקף העלייה שיש לנו, אתה מבין? אז אני מתאר לעצמי שבעוד 5 שנים, אם היום יש אנשים שקצת מתלוננים על זה שקשה לקנות בית, עוד 5 שנים לא רק שהם יבינו איך לקנות הבית הזה, הם ירוויחו עליו המון, אתה מבין? נדל"ן תמיד מתפתח, נדל"ן לא חסר, ואם קורה משהו, מורדים בניין ומורדים חדש. אמה. כן. בדיוק. טוב, תודה רבה, מתי פרש, תודה. אוהב אותך. היה כיף.